בוקר יום הולדת לניקיטה. היום הוא חוגג 26. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לניקיטוס. תודה, תודה. סוף סוף בגילי. חיכיתי שנים, סתם לא. חיכיתי חצי שנה. אז איך זה להיות בן 26? שונה לחלוטין. כן, פתאום אתה מרגיש וואו. כן, בטח. באמת? אני צמחתי איזה 30 סנטימטר. וואה. כן. אתה מרגיש פתאום בוגר יותר? לא, תשמעו, זה אותו דבר כמו כמובן. כן, בדיוק. טוב, אז אתה עכשיו הולך לעבודה. תחגוג איתם. ואז כשתחזור, תחגוג איתי. ייי. מה התוכניות? אני לא אגלה לך מה התוכניות. טוב. עלק, חושב אני אגלה לו הפתעות. לא. מה אתה אוכל לנו? דייסה. טוב, כמו כל יום, בצהבון יש שמה. אז ניקיטה בעבודה. האמת שלא תכננתי יותר מדי. המתנה שרציתי להביא לו לא תגיע היום, אבל לא נורא. בסופו של דבר זה יגיע. אבל יהיו לו כמה הפתעות אחרות. אגב, תאריך יום הולדת שלו זה ה-27 באפריל. למישהו עוד יש יום הולדת היום? תכתבו לי בתגובות מה תאריך יום הולדת שלכם. פעם קודמת שעשיתי את הוולוג יום הולדת שלי, כל כך הרבה מכם רשמתם לי שיש לכם יום הולדת בתאריך שלי. אני הייתי בהלם. אני אומרת לעצמי, מה זה? תחשבו על זה. כמה אנשים נולדו בתאריך שלכם, בשעה שאתם נולדתם בה? תחשבו על זה שכל שנייה שאני מדברת איתכם עכשיו, נולד תינוק, סלש תינוקת. זה מטורף. בזה הרגע שאמרתי את המשפט הזה, עוד בן אדם הגיע לעולם. וואו, זה מדהים. אז מזל טוב למי שיש יום הולדת היום, או בחודש אפריל באופן כללי. עכשיו מה שאני רוצה לעשות, זה לחפש בלונים. כי אני רוצה כזה לפזר בלונים בבית. בוא נגיד לבלונים אין גיל. אני מקווה שניקיטה יואב. אופה! מצאתי! ייי! אם יש משהו שאני שונאת זה לנפח בלונים. תגידו לי אם זה קורה גם לכם. כשאתם מנפחים בלונים, זה כאילו כואב בלחיים, ואז יש... אני מרגישה כאילו כזה בועות בלחיים. לא יודעת להסביר, אוף. זה משאיר לי הרגשה לא כיפית בפה כשאני מנפחת בלון. בלונים! וואו! Oh my God. אוי, יותר מדי. מה הצבע האהוב על ניקיטה? האמת שאני לא זוכרת. יאללה, נעשה צבעוני, למה לא? חבל שאין לי משאבה. ככה הייתי מנפחת את זה יותר בקלות, אבל לא נורא. זה מה יש, ועם זה נתמודד. לא יודעת למה, תמיד אמרו לי למתוח בלון לפני. אאו. אני כבר מרגישה כאן את הלחיים שלי צועקות הצילו. אוקיי, תנו משפט מצחיק לסיטואציה הזאת, אני אתחיל. כשנגמרים המים החמים במקלחת. עכשיו לקשור זה החלק הכי קשה. או שדווקא לא. פעם הייתי גרועה בזה. וואו! זה קרה. בקושי ניפחתי את זה. מקסים. לא בא לי שזה יקרה עוד. די, אני מציתי. וואלה, ניפחתי את כל הצבעים שהיו בבלונים כאן. מכל צבע ניפחתי אחד. בגלל שאין הרבה בלונים על הרצפה, אני חושבת שאני אדביק אותם אולי על הקיר, למרות שלא בא לי להרוס את הקיר. אוקיי, אני הולכת לאלתר. זורמת עם מה שיש. אין כל כך מה שאני צריכה. אז אמרתי, אוקיי, אני צריכה חוט. נשתמש בחוט דנטלי. אני צריכה סלוטייפ. אז למזלי יש לי. אז אני הולכת לקחת את כל הבלונים ולהדביק אותם על החוט הזה. אני מרגישה ממש כמו DIY עכשיו. אתם מכירים את זה שאתם לא מוצאים את הצד שחתוך בסלוטייפ? כאילו, אין לי ציפורניים, אז אני גם לא מצליחה למצוא את זה. בלון, לא להסתיר אותי. היי, היי, מה אתה עושה? לא להשתגע. מצאתי! אומייגאד! אני יכולה לעשות את צבעי הגאווה! יש לי כאן את כל הצבעים! אני אעשה את זה לפי הסדר. תקשיבו, זה יכול לצאת מושלם. סיימתי! עשיתי את זה לפי הסדר של הצבעים שצריך. הוורוד והלבן לא קשורים, אבל הם זורמים לגמרי. וחשבתי לתלות את זה כאן. אומייגאד! יצא
מגיע אליי עכשיו. הללויה. יו, אומייגאד. נראה לי אני מתרגשת יותר מניקיטה. למרות שהוא לא כאן כדי להעיד, אז כשהוא יגיע, הוא בטח יתרגש. למרות שאני בדרך כלל מתלהבת יותר ממנו, ניקיטה מתלהב בלב, אני מתלהבת לא בלב. זה למה אנחנו משלימים אחד את השני. איפה ההוגה? הנה ההוגה. מי שזוכר, בבלוג יום הולדת שלי, אני אשים לכם קישור בתיבת מידע למטה, אז חיים ענבה הכין לי את ההוגת יום הולדת, וגם עכשיו הוא הכין לניקיטה את ההוגת יום הולדת שלו. נתתי לו יד חופשית לעשות מה שהוא רוצה. אני מתה כבר לראות את זה. והוא בדיוק פתח ערוץ ביוטיוב. סוף סוף הקשבת לי. הוא העלה לשם כבר סרטון אחד שהוא מלמד איך להכין עוגה סופר טעימה. והוא הולך לעלות לשם עוד כל מיני סרטונים עם מתכונים של עוגות. אז לכו תפרגנו לו. אגב, אני חייבת להודות, כמו שאתם מכירים אותי, אני קצת אסון. כשהכנסתי את זה למקרר, קצת מעדתי. דפקתי את העוגה בתוך הדלת של המקרר. קיצר, נתפלל שלא קרה לזה כלום, אמן, פליז. אומייגאד! יואו, לא קרה לזה כלום! איזה יפה זה! אז רשום כאן ניקיטה 26, ויש כזה פררו רושה. כמו שאתם רואים, זה מאוד שוקולדי. עוגת מוס, אמא ואבא, אומייגאד! עכשיו יש לי מלא רוק בפה, אני מתה כבר לטרוף את זה. נחזיר את זה למקרר עד שניקיטה יגיע. אני כבר אתחתן, אלד ילדים, סתם. אמא, די! שלום לפרסומת. הלו. היי. אהלן, אני מדבר עם מיגל, מיגל. מיכל. יש פה איזה ג' סליחה, מה קורה? בסדר, מה קורה? בסדר, איך את מרגישה? מעולה, איך אתה? הכי חשוב, אני אשבח לאל. אני כאילו מרגישה שמשהו חסר, כמו שאתם רואים, אני עושה משהו מאוד מינימליסטי. גם ניקיטה כזה הוא בן אדם מאוד צנוע ועדין כזה וחמוד ו... הבנתם? אז אני לא רוצה כזה להגזים, אני מכירה אותו מספיק ויודעת מה הוא אוהב ומה לא. אז חשבתי אולי אני אעשה איזה שלט כזה קטן חמוד, אני אתקע את זה פה, בום, סיימנו את העניין. אני ארשום מזל טוב ניקיטה, וואו, כמה בסיסי מצידי. מרקרים, נעשה איזה כזה צבעוני יפה, חמודי, יש לי גם מדבקות, מקשט כזה. יצא לי מזעזע, אבל אני אף פעם לא הייתי טובה בדברים האלה, אז זה מה יש. אני שוקלת או לשים את השלט כאן, אבל זה נראה קצת מוזר ומסכן הדובי, אנחנו מתעללים בו יותר מדי, עם כל האהבה שאנחנו מביאים לו. חשבתי אולי גם לשים את זה על הדלת, אבל בחוץ, כאילו כשהוא נכנס הוא ישר יראה את השלט על הדלת, כאילו מן הסתם לא כאן, כי אז הוא לא יראה, אבל אני ארגיש כאילו משהו חסר כאן, ובא לי שההפתעה תהיה מבפנים, ולא כשהוא יראה את זה בחוץ. אולי אני אשים את זה כאן, אני מקווה רק שהוא יראה את זה. תכלס אפשר להוריד את זה. טוב, הדבקתי את השלט. מוש מוש! שמתי מוזיקת יום הולדת. ניקיטה אמור להגיע כל רגע. השעה כבר 6:30. טוב, אז הכל מוכן. אני גם לא עושה לו מסיבת הפתעה או משהו כזה עם חברים, כי ניקיטה לא אוהב מסיבות הפתעה. הוא לא אוהב הפתעות. הוא אוהב לדעת דברים מראש. אז זה כזה בקטנוש. אז יאללה, תגיע כבר. רגע! שנייה! או וואו. מזל טוב. תודה. שאני בוא נשיקה. תודה. יפה, וואו, לא ציפיתי. כן? כן. באהבה. יש עוד הפתעה. כבר תראה. איפה מני? איפה את מביאה אותו? לא, מני לא כאן. זה, אתה לא אוהב הפתעות, מה אני אעשה? זהו, משהו קטן. עכשיו עוד הפתעה. עוד הפתעה! תעצום עיניים. לא להסתכל. טוב. לא לרבות. רגע. מה זה עוגה? לא, אל תנחש. נו, הלכת למקרר, זה עוגה. שקט. זה בדוק עוגה. נו. יאללה. אוו, עוגה. צדקת. שמעתי את המקרר כזה פצ'וט, פצ'וט. אני כזה טוב, אוקיי, זה עוגה.
וואו! מה זה? זה פררו כאילו? כן! מגניב! ואתה יכול לפתוח את זה ולאכול! מן הסתם. ועוד משהו, עכשיו אני דופקת לך את העוגה בפרצוף, סתם. לא, זה בטוח לא. פחות. תודה, אחלה עוגה, אני מתוק שהיא גם טעימה. האמת, אני מתה לאכול אותה, אבל כמובן שחיכיתי לך. כן, היה, כדאי. טוב, תתארגן וזה, ואז נעשה טעימות. אנחנו בסוף הולכים להמשיך? זהו שכן. מתי, באיזה שעה, אני צריך לדעת פשוט. מתי שאתה רוצה. מתי קבעת? האמת שלא קבעתי לשום מקום, חשבתי פשוט נלך לאיזה מסעדה שתרצה. אוקיי. למה? שיהיה מקום. אתה רוצה לבחור מסעדה, אני עכשיו אבחר לנו מקום? תבחרי לנו מקום. תגיד לי איזה מסעדה. כן. אני לא מבינה בזה. זה כל הקטע ביום הולדת שאחרים עושים. אתם רואים עד כמה אני וניקיטה שונים? הוא רגיל להזמין מקומות מראש במסעדות, ואני רגילה פשוט ישר ללכת למסעדה, יש מקום פנוי לשבת, אין לא לשבת. הוא הרבה יותר מסודר ממני, אני כאילו ספונטנית, והוא כזה לא. הכל צריך להיות מדויק ובמקום. אז הוא רוצה מסעדת בשרים, בשרים, למה זה נשמע כמו בסמים? אדיקציה שלי. התייעצתי עם החבר הכי טוב של ניקיטה, סרגי. אתה שומע? כן. לאיזה מסעדה של בשרים כדאי ללכת ושניקיטה מאוד אוהב? הוא נתן לי איזה שם, בוא נבדוק שבאמת פנוי שם. אני מקווה שכן, כי השעה עוד שנייה שבע. הלו? שלום. שלום. אני יכולה להזמין להיום שני מקומות? כן, לאיזה שעה? לשעה תשע. הזמנתי לנו, וואו! ולניקיטה הכנתי קפה, ולי הכנתי שוקו. עכשיו נאכל את העוגה. אתה מעלה פוסט? ניקיטה העלה פוסט יום הולדת, לכו לפרגן לו. גם אני העליתי, לכו לפרגן לי. מה, אני אכתוב את השם שלי? כן, תאכל את עצמך. רק אני חותכת כמו לא יודעת מה. נראה כזה מגרד. אימא! מבחן הטעימה, לחיים. או אימא יהיה, אבא יהיה, מה זה? די, כל הכבוד באמת חיים. וכל זה שלי, כאילו שלך, שלנו. שלך, ככה זה הולך? גן עדן בפה. מתוק וטעים. בבקשה, קחו ביס. טוב, אנחנו עכשיו נתלבש לדייט יום הולדת שלנו. אוקיי, טרנזישן, 3-4 ו... טאדה! וואי, אני ממש אוהבת את הלוקים שלנו. אז זה ה-OOTD של ניקיטה החתיך. היי. ילד היום הולדת. זה מה שאני לובשת, טמטטם. אני עפה על זה, ובואו נעוף גם מהבית. אז יאללה. הגענו למסעדה. נעשה פה. מסתבר שיש למישהו מהם יום הולדת גם, אז חוגגים להם. אז ניקיטה אומר לי שלא תחשבי על זה אפילו. אז אל תדאג, אני לא אחשוב. אתה לא רוצה פדיחות? אני אוהב פדיחות, אבל לא הבא. טוב, אז אני לקחתי סטייק פרגית, אורז, וניקיטה לקח צ'יפס וסטייק אנטריקוט, בצהבון מתוקי. חייבת לומר שאני ממש אוהבת את זה, שהמסעדה הזאת שמים... את כל השירים שאני אוהבת, כאילו כל הפלייליסט, זה פשוט שירים שאני שומעת. הם שמו ברקע את One Direction, זהו, קנו אותי, אני כאילו מבסוטה. טעים לך? כן. Nobody can drag me down. אתה יודע את המילים? Nobody. אתה שר, אופה. Nobody can drag me down. יפה, ניקיטה, אני יודע את המילים. זה רק בגלל שאני חופרת לו על השירים שלהם. כן. סיימנו את האוכל, עכשיו אנחנו שותים תה ויש כאן קינוח. מה זה, עוגת יום הולדת מספר 2? בשבילך כן. טעים? ממש חסר לו נר, וזהו, חוגגים לו, נעשה לו פדיחות בשידור חי, ישימו לו פה זיקוק כמו שעשו למי שהיה כאן. בוא נתאם. טעם. איך אומרים? בוא נשפוך את התה. פותח.
חייל! עם מי את מדברת? אכלת סבא, אתה נהנת? ודאי. כמו שאומרים בצבא, אתה אמור להגיד, כן, המפקד! כן, המפקדת, הסמלת, המפקדת. הפסקת פרסומות. אם אהבתם את הסרטון, תירשמו לערוץ, תעשו לייק, תפעילו פעמון. אם הגעתם עד לכאן, תרשמו בתגובות, יום הולדת שמח. או, מי זה שמרים לעצמו? אני אומרת, תרשמו ניקיטה המלך. או, אז זה לא להרים. אני עוד יותר מרימה, כי אין עליך, מתה עליך. אתה גדול מכולם. היי, מתוקה, הוא שלי. אומייגאד, אתה חלק מהפוסטר. אני בהלם. סתם. טוב, אנחנו בבית. רוצה לספר להם איך נחגוג את היום הולדת שלך עם חברים שלך? ביום שישי אנחנו נוסעים עם אוהלים. כאילו, מה זה טיול אוהלים, כן? הולכים לישון במקום אחד עם אוהל. בשטח. לילה אחד, בשטח. אבל לעשות על האש. תכלס, עשינו את זה גם שנה שעבר... לא. לא. לא עשינו את זה שנה שעברה כי היה קורונה. נכון. עשינו את זה לפני שנתיים? כן, גם לפני 3 שנים. אני כבר לא זוכרת, אבל עשינו את זה בקיץ. רוב הסיכוי שגם לפני 3 שנים וגם לפני 2. כן, זה כאילו סוג של מנהג ביום הולדת של ניקיטה לעשות טיול אוהלים. לא יודעת למה, כנראה זה הקטע שלו. אבל זה כיף, גם אני אוהבת לגמרי. בקיצור, מקווה שנהנית. אני נהניתי. שנה הבאה גיל 27, אומייגאד. נכון. זה כבר מוגזם. מה, אותו דבר. אני עוד שנייה בת 27, ואני ממש לא מרגישה. עוד 0.5 שנה. אומייגאד, זה עוד שנייה? לא, יש זמן, יש לי מוצא להגיד. תודה לכולם על הברכות, כל מי שרשם. חימם את הלב. חימם את הלב, תודה, אוהב אתכם. פינת הדבר, אה? טוב. של אגם יוסף. הדבר הטוב שקרה לי, קיבלתי 100 ב3 מבחנים, חולה עלייך מחל, אוהבת אותך. עד השמיים. תודה רבה, גם אני אוהבת אותך, ווואו. איך הצלחת 3 מבחנים, אני כאילו עם מלא שלומדות הציונים. סתם, לא, האמת שהייתי בסדר, אבל... יפה, 100, כאילו באמת. אז אוהבים אתכם מלא מלא ואל תשכחו... להירשם לערוץ? להפעיל לא, פעם. לא, התכוונתי לחייך. ואל תשכחו... לחייך. ביי.